ג'וקר 2, טירוף בשניים. צפיתי בזה ודעתי שיש סרטים שהם כמו ילדים. השני יוצא כל כך מחורבן שאתה אומר לעצמך, היה צריך לעצור בראשון. כי הסרט הראשון של הג'וקר היה הפתעה. זה היה משהו שכולם חשבו שאין לו סיכוי להצליח, אבל זה נהיה להיט. ממש כמו הקריירה של גברת שווארמה. בתקופה של סרטי גרינסקרין ו-CGI הגיע הג'וקר הראשון עם מסר שעבר דרך סיפור על בן אדם שהחברה דפקה אותו פעם אחרי פעם עד שהוא התחרפן סופית והשיג אקדח. אז כל מי שכותב תגובות מגעילות ברשת על אורן להב, יכול להיות שאת מסננת אותי? יכול להיות שאת לא מדברת? ראו, הוזהרתם. הסרט הראשון היה מעולה, שם בערך האולפנים של האחים היקרים היו צריכים לעצור, אבל הם המשיכו כי הם רצו לעשות עוד כסף על סרט שני, והמרדף אחרי כסף יכול לדפוק אנשים. תשאלו את המשתתפים במסיבות של דידי. מה שכן, לפחות במסיבות של פאף היו המון בקבוקי שמן תינוקות. לעומת זאת ג'וקר מתרסק בקופות ונטחן בביקורות בלי שום וזלין על יבש. בסרט הזה הסיפור ממשיך כשארתור יושב בבית חולים לחולי נפש, הוא מחכה למשפט שלו, ובזמן שהוא שם הוא פוגש את לי קווין, יענו ארלי קווין, שהיא לא אחרת מאשר ליידי גגה, שזה בעסה כי אחרי מרגו רובי בסויסייד סקוואד זה מרגיש כאילו ארלי קווין התגרשה פעמיים, התחילה לעשן מלבורו אדום ולהשתמש בקופונים בסופר יוחננוף. בכל מקרה מבאס רצח שהקטע בסרט הראשון הוא שלארתור נשבר הבולבול מכולם, ומאחד שהוא חיקוי עלוב לגבר חלש ומסכן הוא מקבל סיבוב סופית והופך להיות הג'וקר. כל זה הלך לפח כי בסרט השני הוא שוב מתנהג כמו ליאון מפאולה וליאון. זה וויל סמית עם איפור, וזה מרגיש כמו משהו שגורם לדמות ללכת אחורה לא קדימה, וזה גם משהו שהורס את הסיפור מקור של ארלי קווין, כי היא התאהבה בג'וקר כי הוא היה פאקינג קרייזי בד בוי מסוג הבנים שאבא שלך אומר לך להתרחק מהם, שאת לא יודעת אם את יותר אוהבת אותו או שונאת אותו. זה שחברות שלך שונות כי הוא גורם לך לבכות כל יומיים, הראשון שגרם לך לקחת פוסטינור. ובסרט החדש זה מרגיש כאילו הוא בחור שבת הזוג שלו בגדה בו ונפרדה ממנו כי הוא משחק יותר מדי בסוני, הולך לבכות במעגלי גברים ומעריץ את טיילור סוויפט ואגם בוחבוט. מתכון לאסון. וכמובן אסור לשכוח שאם חשבתם שאתם הולכים לראות איזה סרט של נבל על, אז על. אתם הולכים לצפות במחזמר, סרט מוזיקלי. סרט מוזיקלי זה ז'אנר של סרטים שבהם משולבים שירים וריקודים שאותם מבצעים השחקנים. בדרך כלל השירים משמשים לקידום העלילה, לאפיון או לפיתוח הדמויות בסרט. או לגרום לצופה לקום ולעזוב את הסרט באמצע, שזה כמעט מה שעשיתי. אבל בסוף נשארתי כי נזכרתי בשיר פתיחה של הילדים מגבעת נפוליאון שאומר ואם רע לי, אז טוב לכם, כי אתם כנראה תהנו יותר מהסרטון ביקורת שאני אעשה בשבילכם על הסרט הזה. בבקשה, אז זה גם אחלה זמן לומר לכם תעריכו ותעשו לייק, תגיבו אם הגעתם עד לפה ותלחצו על הפעמון של הסאבסקרייב, כי חצי מהצופים שלי לא עוקבים. אני לא מבין למה להפוך את הדבר הזה למיוזיקל. מי שבא לראות את הסרט הזה אלה אנשים שמכירים את הג'וקר כאויב הכי גדול של בטמן, אנשים שאוהבים את בטמן, אנשים שאוהבים אקשן, לא אנשים שאוהבים את מרגי ורוקדים עם כוכבים. כאילו החליטו באולפנים של האחים היקרים שהם יודעים הכי טוב מה הצופה צריך, והם יודעים יותר טוב מה הצופה אוהב, וכנראה שהצופים פשוט עוד לא יודעים את זה, אבל הם יאהבו את זה בסוף. מה שמזכיר לי את הצוות בפנאי פלוס שבחר את מאיה לנצמן במקום הראשון ביפים ונכונים בשנת 2022. מדינת ישראל על הזין שלי. מה שהפך את רשימת היפים והנכונים מאז להיות לא רק רשימה סתמית שלא מעניינת אף אחד חוץ ממי שמופיע בה, אלא גם רשימה שקרית, לא אמינה בעליל ומנותקת, כמעט כמו הקשר בין הג'וקר למחזמר. גם חברות הפרסום בארץ צריכות להפסיק עם המיוזיקלים האלה בפרסומות. דוחפים לנו איזה שיר פרסומת כתוב גרוע ורוקדים לי על המסך בין 40 שניות לדקה. תקשיבו! אנחנו צופים בפרסומות כי אין לנו ברירה אחרת, אז תעשו את זה מהר, ישר ולעניין, בלי שירים. אנחנו בסך הכל רוצים לחזור לראות איזה ריאליטי עלוב שבו אנשים בשפל רבים על קפה או סיגריות כמו חיות ואז ללכת לישון, אוקיי? תודה רבה. האמת אני קצת שמח על ההתרסקות ושזה הולך להיות פלופ רציני, כי חואקין פיניקס מקבל את מה שמגיע לו. אחרי שהוא יצא נגד ישראל בשנה האחרונה, השתתף במכתב ששלחו לביידן נגדנו, ואפילו תרם פוסטר של הסרט הקודם של הג'וקר עם חתימה שלו כדי לתמוך בבלתי מעורבים ברצועת גזה. עכשיו אחרי שהסרט הזה יתרסק, אני בטוח שגם הפוסטר הזה שווה הרבה פחות, מה שאומר הרבה פחות כסף לפיו פיו. כמו שאומרים, נסתרות דרכי האל. תראו, אני לא מבקר
קולנוע, זה לא התחום שלי, זה לא שובר מסך פה. יש לי בגרות בקולנוע אולי, והסרט גמר שלי הוא סינדרלה, אם היא הייתה בחור שמן שמפיל ראשים של נייס גאי. תגיבו לי למטה אם אתם רוצים את זה. קוראים לזה שמעונלה. כן. מה שכן, אני בסך הכל אומר את מה שהצופה הממוצע היה רואה על המסך. בקיצור, סרט ארוך של 2.5 שעות, לא כולל הפקקים בדרך, לחפש חניה בלי להידקר בחניה של הקולנוע, לא חשוב שמות, ולקנות פופקורן במחיר של כליה. שלא נדבר על להתמודד עם ארסים שלא לקחו את הרטלין שלהם היום בבוקר ולא יכולים לשבת בשקט ולראות אפילו משחק של ביתר רצוף. תחשבו מה זה לשבת איתם באולם קולנוע במחזמר. קיללו את הסרט, את השחקנים ואפילו את הסדרן שפחד לומר להם מילה, ובצדק, כי הוא בן 17 ומקבל משכורת מינימום. אז למה שיסתכן בזה שידחפו לו את הפנס הקטן שלו ישר אל תוך התא? לא תודה. אז במקום לבזבז זמן, כסף ואת הרצון לחזור לקולנוע אי פעם, הייתי ממליץ לכם לא ללכת לראות את הג'וקר טירוף בשניים, ולראות את הג'וקר הראשון והטוב בנטפליקס. נכון, אין אותו בנטפליקס ישראל. לא נורא, אז תוכלו לראות במקום זה את בטמן מתחיל. גם אין את זה. האביר האפל? לא, גם את זה אין. דה בטמן? לא. עלייתו של האביר האפל? גם לא. בטמן נגד סופרמן? לא. ליגת הצדק? לגו בטמן אולי? אין כלום! לא מבין את זה, אנחנו כאילו משלמים כל חודש כסף לנטפליקס, אבל הם לא נותנים לנו לראות כל כך הרבה מהתכנים שלהם. למה? השקל שלי הוא פחות טוב? מזל שיש לי את ה-VPN של סייבר גוסט. הנה זה מתחיל. הספונסר שלי להיום זה סייבר גוסט VPN. תשמעו, אני בתכלס נהנה לעבוד איתם, כי אני משתמש במוצר שלהם מלא. אז זה כאילו מרגיש לי כמו המלצה, לא כמו פרסומת. והוא שימושי, כי עם השינוי לוקיישן אפשר לבטל את החסימות של הספריות בנטפליקס ואמזון פריים, ואז לראות הכל. בנוסף, יש כמה שהם מפקפקים בזה שאני אומר שה-VPN נותן אנונימיות מוחלטת ברשת. לפני שאתם גולשים, תיכנסו ל-VPN של סייבר גוסט. מה שהוא עושה זה להצפין ולנתב מחדש 100% ממה שאתם עושים דרך השרתים המאובטחים שלהם. ככה שאם אתם בכל זאת רוצים לצפות במחזות זמר או באייסקול מיוזיקל, אין לכם מה לפחד, אף אחד לא ידע. זה יישאר הסוד הקטן שלכם. אם אתם מחפשים חופשות ומלונות, תוכלו אולי למצוא אותן בזול יותר דרך ה-VPN ואפילו לקנות באונליין. תתפלאו כמה דברים מצאתי בזול יותר רק כי אני מחפש אותם דרך מדינה אחרת. בסייבר גוסט יש מעל 38 מיליון יוזרים, הוא מומלץ על ידי אתרי הטכנולוגיה הגדולים בעולם. מנוי אחד עובד על 7 מכשירים במקביל. תלחצו על הלינק בתיאור למטה ותקבלו מחיר טיל. $2 זה 8 שקלים בחודש, פלוס 45 ימים לבחון את המוצר, פלוס שירות לקוחות 24/7. תהנו חברים שלי ואל תלכו לג'וקר.